רבי שוחט. טוב, ענה. אותי בפרצוף שלך. טוב, אז שלום לכולם. שלום לכולם, אנחנו משחקים בהכי חשוך בעיר. קליק, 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 בום! זה התחלתי. בורחים מהאולטי שלי, הם לא יודעים שחיסיתי. סתם כדור אחריי. Ready. חכו שנייה, אני אשתיק את הדבר הזה, את הניגול הזה. שנייה. בלי זרוע, בלי כלים, בלי הצלחה. היינו שני חסרי תועלת כמו מנוי לספרייה. סיבה לא צפייה ועוד צפייה ועוד צפייה, בלי ציפייה לסרטונים. יש פה 300 כמו צבא, לה יש מלחמה, ביקורות מכל פינה. אם בלי אלוהים אני שומר נגיעה. ואת כל זה עוד אספק לכם בידור, אז אם עשית דיסלייק אתה נכנס לסל מחזור, ותודה לכל הסאבים, לכל מי שתמך ולא דפק לנו מחיר, כאילו זה ולא שכח ונלחם איתנו כך שישאר להילחם, כי הקרב הוא נמשך. עודדו אותי על צפיות ועל קידום, פגענו במישהו לא נורא, נוכל לעצום 1,000 סאבים שממשיכים לתרום, בזכותכם נמשיך להגשים את החלום. קנו 40% עזרה מכל הסאבים שהשגנו, 100% שיש פה 300 סרטונים, אחוז תכננו, 30% השקענו, 1% עזרה מכל הסאבים שהשגנו, 90% גנים, 100% שיש פה 300 סרטונים. לא חשבתם שנדע כמה עברנו, רק התחזקנו. טוב, אני לא רוצה לעשות את הסרטון יותר מדי ארוך, אבל תגידו תודה לדוב וארז שלנו, פי של 5,000 סאבים ו300 סרטונים. עוד מעט גם 20,000, יותר נכון 25,000. 40% קנים, 100%, ויש פה 300 סרטונים. זהו, אתם רואים טוב? אני לא יודע. אני זוכר, זה רק הסרטון. טוב, הסרטון שלי שלי, אבל בערוץ הזה, זה של סבא שלי. טוב, אז חוזרים לשחק. כן, כל הכבוד. דור וארז, אלופים, יודעים מה? בואו שמתי לכם משהו יותר טוב. דנצ'ן לא ניפול, אם נסבול, נתחזק בינתיים ורק נודה לכולכם. 20,000 סאבים, אף אחד לא פתח לי את הדלת. אני זוכר פוטנציאל שלא מוצא לאן ללכת.
צריכים בספיות סמי, בנו לעבוד הרבה שעות. ואין מקום לחלומות ברשימת עדיפויות. זה מקום לחלום. כל העם. אל תוותר, להבין. זה מה שנשאר. נשארנו עד עכשיו אתה לא נראה מאושר. תיה, כמו שלך מותר לנסות, מותר לתת לילדים או תקוות. וניתן להם. בינתיים שוב מנסים 20,000 סבים, על אף אחד לא מוותרים. לא ניפול אם נסבול, נתחזק בינתיים ורק נודה לכולכם 20,000 סבים. לא ניפול אם נסבול, נתחזק בינתיים ורק נודה כולכם 20,000 סבים. לוחץ לא ניפול אם נסבול, נתחזק בינתיים ורק נודה לכולכם 20,000 סבים. לא ניפול אם נסבול, נתחזק בינתיים ורק נודה לכולכם 20,000 סבים. טוב, אז ביי.